שלום חמטל. גמרא מפתיעה השבוע, אנחנו לא נדבר לא על יבמות, לא על אלמנים, אלמנות. הפסקה, פרסומת בתוך מסכת יבמות. כן, הגמרא השבוע מביאה לנו כל מיני נושאים נורא מעניינים שעולים ככה בסוגריים, גם אשת יפה תואר, וגם עבדים שהשתחררו, וברית מילה, ודיונים מאוד מעניינים, ואנחנו רוצות לדבר דווקא על הגרים, נכון? על הגרים, שזה נושא מהמם, גם עלה לכותרות בזמן האחרון, והוא מרגיש לנו נורא אקטואלי. גם עוד כמה שבועות אנחנו מגיעים למגילת רות. נכון, אנחנו בתוך ספירת העומר, ואנחנו הולכים לקראת הסיפור הכי יפה שיש על גרות, ואיך אני... המגילה אהובה עליי. כן, זה נושא לשיעור אחר. כן. ובאמת, היחס לגרים, אז אנחנו רגילות לחשוב, ואהבתם את הגר, נכון? יש לנו מצווה לאהוב את הגר ולקרב אותו, והנה פה אנחנו פותחים את הדפים בגמרא, ויש כאן טיפה משהו קצת שונה. כן, אנחנו בדף ממחת, שאנחנו בתחילת השבוע, בדף ממחת עמוד ב', ברייתא לא הכי נעימה, רבי חנניה, בנו של רבן גמליאל אומר, מפני מה גרים בזמן הזה מעונים ואיסורים באים עליהם? מפני שלא קיימו שבע מצוות בני נוח. לפני שהם התגיירו. רבי יוסי אומר, גר שנתגייר כקטן שנולד, דמי, אז מה הסיפור, מה זה משנה מה הוא היה קודם, כי הוא כאילו התחדש, אלא מפני מה מעונים לפי שאין בקיאים בדקדוקי מצוות כישראל, הם עוברים עבירות, ואומר אבא חנן שהם לא עושים מאהבה, אלא מיראה, או מפני ששיהו עצמם מלהיכנס תחת כנפי השכינה, יש פה דיבור מאוד מורכב על הגרים, ולא דיבור אוהד. זאת אומרת, בודקים בציציות שלהם ואומרים למה הם לא בסדר ולמה הם סובלים. וגם אומרים למה הם לא התגיירו עד עכשיו. כן. כאילו, אם התגיירתם. אם כבר התגיירתם, אז למה לא נכנסתם תחת כנפי השכינה קודם? כן. או גם פיקפוק באיזשהו מובן במניעים. למה אתם מתגיירים? נכון. כי אתם מתגיירים מיראה. זאת אומרת, אתם מפחדים, לא טוב לכם. כמו בזמן דניאל, גרי עריות, נכון. או כמו בזמן שלמה המלך, שהתגיירו בגלל הרצון להשתתף באושר של שלמה ושל הממלכה, ואז לכן רצו, כאילו שיש איזשהם מניעים אחרים, מסתרים. שהם מניע של תועלת בתוך הגיור הזה. ולכן יש פה שאלה למה הגיור. נכון, עיון יעקב בעצם אומר, כשטוב לישראל יש בעיה בגיור. כן. אבל כשרע לישראל זה בסדר, אז אנחנו יודעים שהם באים להתגייר מתוך רצון אמיתי. שזה דווקא אני ממש מבינה את זה, כי אם אתה בוחר להצטרף לעם כשרע לו, אז כנראה שבאמת יש פה איזושהי סיבה עמוקה שאתה מצטרף, וזה לא בגלל עושר וכבוד ולא יודעת מה. מצד שני, יש לנו גם גרים שמצטרפים כשטוב לנו, וצריך לשאול מה קורה איתם אז. נכון, אז קודם כל יש ירושלמי נורא נורא יפה, שמדבר על הפסוק דודי ירד לגנו, לראות בערוגות הבוסם, לראות בגנים, ללקוט שושנים. ואז הירושלמי שם אומר, אני לא אקריא את כל החלק, רק אקריא את המשפט האחרון, כך בשעה שישראל עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, מחזר בכל העולם כולו, ורואה איזה צדיק באומות העולם, ומביאו ומדבקו לישראל כגון יתרו ורחב. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מביא אותם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בוחר את דודי ירד לגנו, אני תמיד חשבתי שהקדוש ברוך הוא מדבר כאילו בתוך העם היהודי, הגן שלו זה אנחנו, היהודים. כן. ובעצם הירושלמי פה מרחיב ממש ואומר, דודי ירד לגנו, הגן של הקדוש ברוך הוא זה העולם כולו, וגם אומות העולם, וכשהקדוש ברוך הוא רואה אנשים ערכיים, מוסריים, טובים, בכל מיני אומות העולם, הוא מלקט אותם ומצרף אותם כאילו לגן הפרטי שלו. ואז הגמרא נותנת לנו פה דוגמה, הירושלמי נותן דוגמה, מי הגר הכי מוצלח שאנחנו מכירים, וזה יתרו ורחב. אז למה יתרו ורחב נחשבים לגרים מוצלחים? בגלל שהם לא היו גרים שנשארו בשוליים החברתיים, אלא הם נכנסו, ולפי הירושלמי הם ממש, כאילו רחב התחתנה עם יהושע, כן. זאת אומרת ממש היו מנהיגים בעם, ממש הובילו את העם למשהו טוב, הדביקו את העם בתורה, במצוות, כאילו לקחו חלק משמעותי בעם ישראל. עכשיו, אמרנו שהברייתא הזאת היא קצת גורמת לנו לזוז באי נוחות, אבל הרמב״ם סופר את מצוות אהבת הגר בתוך ספר המצוות שלו במצוות עשה, מצווה ריש זין. מצווה ריש זין שציוונו לאהוב את הגרים, והוא אמרו ואהבתם את הגר, ואף על פי שהיה נכלל בזה עם ישראל באומרו ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, למה צריך לספור את זה כמצווה לבד? הרי אנחנו צריכים לאהוב את כולם, ואהבת לרעך כמוך, אומר הרמב״ם לא, זה מצווה בפני עצמה. מפני שנכנס בתורתנו, הוסיף האל אהבה לאהבתו ואיחד לו מצווה נוספת, והוא אומר, כמו שיש לו איסור בפני עצמו, לא תונו את הגר. זאת אומרת, אומר הרמב״ם, יש פה מישהו שאתם יכולים להגיד, רגע, הוא לא משלנו, הוא לא קשור לבאהבת ורחה כמוך, או אני לא משקרת ועושה הונאה לאף אחד, אבל גרים זה אחרת. אומר הרמב״ם, לא, אני שם תשומת לב על זה דווקא כי אולי תגידו, אולי הוא לא באמת משלנו. כי יש סיבה לחשוב שאולי הוא לא חלק, ולכן בדיוק. אנחנו מדגישים דווקא בדיוק. את זה. בדיוק, לכן סופר הרמב״ם את המצווה הזאת כחלק ממצוות העשה, ואומר, כן, יש חשיבות מיוחדת דווקא ליחס לגר. נכון, גם הרב מלמד בספר שלו, העם והארץ, יש לו פרק שלם שמתייחס להלכות גרים, וככה הוא כותב,
שיסוד הגיור שהגר יקבל על עצמו את התורה והמצוות, מפני שתורת ישראל מבטאת את האופי הלאומי של עם ישראל, שרוח התורה ורוח העם מאוחדות בהם. כשם שבמעמד הר סיני בני ישראל קיבלו את המצוות ואמרו נעשה ונשמע, בכך הם נכנסו תחת כנפי השכינה ונעשו לעם. כך גם הגר מתגייר על ידי קבלת התורה הפרטית שלו לפני בית דין, ועליו לקבל את המצוות. זאת אומרת, הרב מלמד אומר, כשאנחנו הפכנו לעם, אנחנו קיבלנו תורה בהר סיני, ובעצם הגר, אנחנו עושים לו בעצם את אותו טקס רק ברמה כן. הפרטית. הוא עומד לפני בית הדין, והוא צריך להגיד, אני רוצה להיכנס לעם ישראל, למרות שאולי לא נולדתי לאמא יהודיה, או שאין לי את הגנטיקה היהודית הזאת, אז איך אני נכנס על ידי זה שאני אומר את הנעשה ונשמע, על ידי זה שאני מקבל על עצמי תורה ומצוות. עכשיו, אנחנו לא ניכנס כאן לכל הדיון הסבוך, שלאורך הדורות, שהיה בעצם ויכוח, בוא נגיד in a nutshell, את הבסיס, האם מה שיותר משמעותי זה באמת הגנטיקה, לאיזה עם נולדת, ובאמת מי שנולד לאמא יהודיה הוא יהודי, או הרבה יותר חשוב לנו המעשים הבכירים שאתה בוחר, והדרך שאתה בוחר לחיות בה, והעם שאתה בוחר לקשור את גורלו עם גורלך, כמו רות, ובעצם יש שתי אסכולות, אחת אומרת שהרבה יותר חשוב איך נולדת, ולכן לא נמנה מלך שהוא גר, וגם מדובר על זה הרבה בכוזרי. ולכן אתה גם נשאר יהודי, גם אם אתה לא עושה כלום. גם אם אתה בוחר שלא להיות יהודי. כן, גם אם אתה בוחר שלא לקיים תורה ומצוות, ברור שאתה יהודי, כי יש לך את הגנטיקה הזאת. נכון, ומה קורה גם אם החלטת להיות נוצרי, ואז אתה חוזר, האם אתה צריך איזשהו תהליך, או שהיית יהודי ונשארת יהודי, זה גם ויכוח. או שזה בעצם, או שאנחנו נותנים דגש מאוד גדול, כן, בחרת. על המעשה. אתה רוצה לשמור תורה ומצוות, מצוין, ככה מצטרפים, פה חותמים. וזה ויכוח מאוד מעניין, מי שרוצה שייכנס לתוך כל ההיסטוריה שאני חושבת שתמונה בתוך מחשבת ישראל. אני חושבת אבל שברגע שבאמת רואים שהמקורות מאוד מאוד רחבים ויש את היחס ואת המצווה לאהוב את הגר, אז זה נכון שיש את הברייתא הזאת, וזה נכון שהיא קצת מורכבת לנו, שאומרים רגע מחפשים בציציות שלהם ולמה הם סובלים ולמה קשה להם. ואני חושבת שאפשר להסתכל על זה ולהגיד כן, אנחנו צריכים לאהוב את הגרים. ויכול להיות שזה גם מבטא איזשהו פחד משונות, מזרות, שתמיד קיים. נכון. אז באמת בהקשר הזה אני רוצה להפנות רק למי שרוצה, הרחבה, לשתי מקורות מאוד חשובים. אז אחד זה הרב יוסף קפח, זכר צדיק לברכה, שהוא מתבסס באמת על הרמב״ם, ובתשובה שלו למי הוא יהודי, הוא מדבר על ההבדל הזה בין הגנטיקה, והוא טוען, אין גזע יהודי. זה לא גנטיקה, אלא יש פה בחירה ויש פה קיום מצוות, וזה הדבר החשוב גם ליהודים, למי שנולד כיהודי, וגם למי שרוצה להצטרף לתוך העם היהודי. יש לו תשובה מרתקת בעניין, לכו תחפשו. ותשובה שנייה זה תשובתו של הרב עוזיאל. שהרב עוזיאל מתייחס בתשובתו ביחס לגיור דווקא לעניין הזה של תועלת. זאת אומרת, מה קורה אם יש לי גר שאני יודעת שהוא מתגייר כי הוא רוצה להתחתן עם מישהו, האם הגיור שלו עומד? ולרב עוזיאל יש תשובה נפלאה בנושא הזה, והוא בעצם אומר ככה ממש בקצרה, אני רק אגיד, הוא אומר, גם אם יש איזושהי תועלת משנית, זאת אומרת, אני יודעת שהוא רוצה להתחתן, בעצם ברגע שהוא ייחשף לתורה והוא ייחשף למצוות, התורה תכבוש את ליבו וזה יהפוך להיות הדבר הראשי. והדבר המשני שהוא מתחתן יהפוך להיות שני. כאילו הסדר ישתנה ברגע שהוא ייחשף, כי הרב עוזיאל מאמין בכוחה של תורה וביופי כשבן אדם נחשף לכוח האמת והתורה. אז נושא רחב, נושא שיכול להיות גם רלוונטי להיום, ואנחנו ממליצות להעמיק את הלימוד. עד סוף ספירת העומר, עד חג שבועות, לסגור את הפינה. לסגור את הפינה. בהצלחה. שבוע טוב. שבוע טוב.